כן? צריך את זה? אוקיי, אז אני אגיד קצת המשימות שיש לנו להאקתון. אני הכנתי ככה כמה משימות שאפשר להתחיל ולסיים אותן בהאקתון. אז יש לנו משימות של להציג נתונים. הפרויקט הוא כנסת פתוחה. מה זה? אז אני תוך כן עם המשימות, אתם תגלו את הפרויקט ותשאלו שאלות. זה חידה כזאת. אז המשימה, אז יש משימות של ויזואליזציה של נתונים. יש לנו בעצם נתונים שאספנו על הכנסת, על הפעילות של הכנסת. אז יש לנו, יש לנו את הפרוטוקולים של הכנסת, זה בעצם כל הפרוטוקולים, זה קבצי טקסט עם כל הפרוטוקולים משנת 2004, זה מלא מלא טקסטים. יש לנו את המטדאטה של הישיבות עצמן, שזה כמעט מקום הכנסת יש נתונים, אז כל הנתונים האלה של הוועדות, זאת אומרת ישיבות ועדות, הפרוטוקולים, עם החיבור לח"כים, זאת אומרת איזה ח"כים נכחו באיזה ישיבה, מתי כל ח"כ דיבר וכו', כל הדאטה הזה קיים לנו בצורה נוחה. אז יש לנו ויזואליזציות שאפשר לעשות, שזה יכול להיות איזשהו אתר בסיסי שאנחנו מציגים, יש? אוקיי, זה המוקאפ המדהים. כן, אז בעיקרון זה משהו בסיסי, ובעיקרון מה שיפה פה, שזה נטו, זה משימה שכל הדאטה קיים, אני יכול לתת לכם אותו איך שאתם רוצים, אני יכול להציע את התשתית לפיתוח של זה, וזהו, ויש לנו, בעצם אפשר לחפש לפי שמות של חברי כנסת, אפשר לבחור נגיד כמה חברי כנסת שרוצים לחקור אותם, טווח תאריכים, מספר הכנסת, ואז אני מציג פשוט את כל הישיבות שרלוונטיות, וסטטיסטיקות, שזה יכול להיות אחוז נוכחות ספציפית של הח"כים פר משהו, זה יכול להיות פר סיעה, פר ועדה, כל מיני כאלה, זהו, זה האפליקציה. מה שיפה פה שזה באמת כל הדאטה קיים כרגע בקבצי דאטה פאקג', אז זה בעצם בסופו של דבר זה קובץ CSV, אז אפשר לעשות את זה אפילו באקסל, כאילו, יש את הקובץ אקסל, אפשר לעשות את זה. אז זה משימה אחת של ויזואליזציה כזאת, משימה שנייה, זה נתוני נוכחות במשכן, אז יש לנו בעצם גם אותו עיקרון, יש לנו כמה פילטרים כאלה ואנחנו רוצים בעצם להציג מתי ח"כים היו במשכן. יש לנו, יש דף של אבטחת הכנסת שמציג את מי עכשיו נמצא במשכן, אנחנו לוקחים את הנתונים האלה ובודקים אותם כל 10 דקות ואנחנו עושים את זה כבר כמה שנים, אז יש לנו נתונים של כמה שנים אחורה, כל 10 דקות מי היה במשכן. אז נתונים ציבוריים, זה יכול להיות אפילו ברזולציה יותר נמוכה, אבל אנחנו מכבדים קצת את הפרטיות, אז 10 דקות. אז אנחנו יכולים, אז גם את הנתונים האלה אפשר להציג, אוקיי? והמטרה פה זה פחות להציג את זה לציבור הרחב, כי מן הסתם לא נספיק לעשות משהו ממש יפה, הרעיון יותר פשוט שאפשר יהיה לחקור את המידע הזה. פונים אלינו עיתונאים, פונים אלינו חוקרים, אנשים שרוצים לעשות מחקר על חקיקה, כל מיני דברים כאלה, ואומרים אנחנו רוצים את הנתונים. אז יש ביקוש לנתונים האלה, ומאוד קשה לעבוד עם הנתונים הגולמיים כולם, כי זה פשוט המון דאטה, המון מידע, אז זה מאפשר לחתוך את זה ולקבל את כל מיני סיכומים. אז זה שתי משימות ויזואליזציה. עוד משימה שיש לנו זה של דאטה סייאנס, אז יש לנו את טקסטים של הפרוטוקולים, שאנחנו היום יש לנו אלגוריתם שמחלק את זה לדוברים, ואני יכול להגיד כל חק, יש לנו בעצם קובץ CSV שכל שורה זה חק, והשם של מי דיבר ומה הוא אמר. אוקיי? שזה כל הפרוטוקולים של הכנסת, זה המון דאטה מ-2004 בערך, כל הישיבות. הם רשימים את זה כמו בית משפט? כן, יש פרוטוקולים, יש אנשים, יש יחידה בכנסת, לא יודע מה שם היחידה, יחידת קלדניות או משהו כזה. שכן, מקלידים את הכללות, זה לוקח בערך חודש, זאת אומרת עד שהפרוטוקול מתפרסם, לפעמים פחות, אבל זה לוקח זמן. אז זהו, אז יש לנו בעצם את כל הטקסטים האלה, ועכשיו אנחנו יכולים לעשות כל מיני ניתוחים, אז יש כל מיני רעיונות, לדוגמה, לחשב ח"כים שהתווכחו אחד עם השני. אוקיי, זה יחסית מאוד קל לעשות את זה. אז לקלל, כמובן, אפשר לחפש קללות, אפשר לעשות NLP,
שמחשב סנטימנטים. כן, אני הלכתי למשימה יחסית פשוטה, שזה החקים שהתווכחו אחד עם השני. אז זה יחסית קל, יש לנו פייתון שיכול לעבור על כל הפרוטוקולים, ופשוט לבדוק חג מול חג, מתי חג אחד דיבר לפני חג אחר. זה בסופו של דבר מה שאנחנו רוצים לדעת. אז זהו, זו משימה יחסית שאפשר לעשות אותה, Data Science Proper, על אותו עיקרון חגים שדיברו יותר, חגים שדיברו פחות בוועידות, זאת אומרת, יש פה הרבה דברים שאפשר לעשות על הבסיס הזה. וזהו, מעבר לזה יש טיוב של הנתונים, זאת אומרת, יש לנו הרבה דאטה שמגיע מ-API החדש לכנסת, הכנסת שמשחררים לנו את הנתונים באיזשהו ממשק, API, ואנחנו מושכים את הנתונים, צריך לבדוק את הנתונים האלה, אם הם הגיוניים, נכונים, יש... אנחנו כבר מוצאים באגים תוך כדי שעוברים לנתונים, אז זה עוד משימה של טיוב של נתונים. שאלות? טוב, תודה. תודה לך.